ישי מצטרפת אלינו, שלום לי. שלום ירון, לפני שנצלול לתוך הלילות של ההמלצות, תוכל לומר לי אתה ירון כמי ששולט בשפה העברית, מהן המילים יחדה או נגדה? טוב, עכשיו יחשבו שאני מתנשא, אבל אני יודע. יודע. בסדר, בואו לטובת הצופים שלנו. בכנסת ירון הוצגו שלטים חדשים במקומות שונים על מנת להקל על ההתמצאות במקום. בכניסה למליאה ניתן למצוא את השלטים הבאים. כניסת יחדה לקואליציה וכניסת נגדה לאופוזיציה. השלטים מוקמים בשני צידי הכניסות למליאה, בהתאמה לפי מיקומי חברי הכנסת. מקווה שאבשלום קור מרוצה, צייצה סגנית השר ציפי חוטובלי בצירוף השלטים. אני מקווה שאנשים יחכימו. כן, לגמרי, וצריך לומר שדווקא הפעם, בניגוד להמצאות אחרות של האקדמיה, זה גם נשמע הגיוני, אם כי מאוד. עדיין מוזר. טוב, לי בוא נדבר על הלילות שהעבירו פה חברי הכנסת, זה הוליד הרבה גימיקים, אבל גם הרבה תמונות. נכון, הם משכו את הזמן, ובזמן הזה הם גם הצטלמו לא מעט. 5:30 בבוקר, כל הלילה במליאה, אנחנו באופוזיציה מנהלים פיליבסטר של עשרות שעות כדי להוריד מסדר היום את החוק הרע, זה חוק ההמלצות, צייצה חברת הכנסת יעל כהן פארן, וכמובן שאת השעות הקטנות של הלילה, ירון, אי אפשר לעבור בלי מטעמים מסביעים. ההמלצות שלנו להלילה, אינסייד אאוט, סלומון, שיטאקי, אספרגוס, ולפתיחה, חמוצים יפנים ובטטה בטמפורה. צייץ חבר הכנסת איציק שמולי בזמן איכות מחוץ למליאה עם החצי השני שלו בכנסת, חברת הכנסת מירב בן ארי, זה צמד קבוע פה אצלנו. חברת הכנסת איילת נחמיאס ורבין הצטיידה במלאי מתוק לשעות הקשות, אבל לא רק חברי כנסת נאלצו להישאר ערים, גם עובדי הכנסת. זו נינה המדהימה ששומרת עלינו כאן כל הלילה, 12 שעות משמרת אלופה בג'ודו למקרה שחששתם, צייצה חברת הכנסת סתיו שפיר. ולא משנה, 8:00 או 3:00 באמצע הלילה, ציונה המקסימה והמתוקה שמכינה לחברי הכנסת בדיוק שתייה חמה, תמיד מכינה עם חיוך ענק, באהבה ובלב רחב. את זה צייץ חברי הכנסת יהודה קליק. אז זה מה שהעלו חברי הכנסת לרשת, אבל הנה מיטב הגימיקים שהם גייסו ללילות הארוכים. בוא תראה. כנסת נכבדה, אני לא יודעת למי אני אומרת פה. אין, שלום כבוד השר. היושב ראש כינס אותנו, שהוא לא פה דרך אגב, הוא עכשיו ישן בבית, ואמר ליואל חסון, תקשיב יואל, אתה תגיע לאף סיכום, לא, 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 אתם תישארו פה כמה שצריך. עיניי טרוטות, שזיפי פניי זקרו. נדמה לי שבשעה הזאת התעלומה הגדולה שכולנו שואלים את עצמנו, עם מה שומע השר כץ באוזניות ש... מחוברות לאוזניו. מטל, מה יוכל לשמוע? טוב, תקשיב, דיברנו על החקים, דיברנו על עובדי המשכן, ועם כל הכבוד. בדיוק, גם פה אצלנו בערוץ עבדו לילות קיימים, כדי שכולם יוכלו לצפות בדיונים המרתונים, וכך זה נראה, עובדי ערוץ הכנסת בשעות המאוד קשות של הלילה, הכבוד. כן, כן, מעניין שהעיניים שלהם עדיין פקוחות, זה יפה. לישי, תודה רבה לך. תודה, ירון.